אז תודה רבה לכם על הקשבה, ותרשו לי עכשיו להזמין את אלישע, שביקש להגיד שהוא סטודנט לדוקטורט באוניברסיטת תל אביב, וכל השאר עליו. תודה רבה מירי, תודה רבה לעמותת הבריחה, שבזכותה גם הגעתי לפה, באמת שלום עליכם. שנייה, נסתובב את זה. טוב, אז לפני שאנחנו מתחילים אני רוצה להקדיש את ההרצאה לשיחות, אתם רואים, אנחנו נסתכל בצד שמאל, לשיחו של אהרון לשם, שיחד איתי, מביא אליי, עשה עבודת דוקטורט מדהימה באוניברסיטה, ולפני כמה זמן פשוט לא התעורר יהודי מדהים שזכיתי ללמוד ממנו הרבה, אז ההרצאה היא גם לזכרו. טוב, אז קודם כל מי אני ומה אני? אז נעים מאוד לכולם, שמי אלישע פלס, ואני כותב עבודת מחקר דוקטורט באוניברסיטת תל אביב, בהנחיית פרופסור חבי דרייפוס ופרופסור מעוז כהנא. מה אני עושה בעבודת המחקר שלי? אני עושה איזשהו מפגש בין הבריחה, בין היהודים שהגיעו לאותם מחנות עקורים, לבין ההלכה היהודית מטבעה החזיקה הרבה מאוד יהודים בגולה, עברה השכלה, חלק מהיהודים החזיקו בה, חלק לא, אבל איפה ההלכה נפגשה עם היהודים אחרי השואה, והנקודה שבה, תקראו לזה במרכאות, הדת נפגשה עם היהודים, הייתה בחתונות, אנחנו עוד שנייה נראה את זה, אבל כדי להסביר את המציאות של, את הסיטואציה של החתונות ושל איך אנשים נפגשו ואיך אנשים הקימו בית, באותם מחנות עקורים, זה פרק אצלי בעבודה וזה מרתק שלעצמו. אנחנו ניגע בהלכה בסוף ההרצאה, וכמו שאתם יודעים ההרצאה הזאת היא חלק מסדרה, היא בעצם סוגרת סדרת הרצאות על היידיש אחרי המלחמה. אז מה שאני כבר נותן לכם ספוילר, 10 דקות האחרונות של ההרצאה אנחנו נפענח טקסט שהוא טקסט בלול, מיידיש, עברית וארמית ביחד. איזה טקסט בלול מיידיש, עברית וארמית אחרי השואה במחנות, עוד נראה. ספוילר יפה, נכון? טוב, אז בואו רק ניתן רקע למי שמכיר ולמי שלא. אז כמו שקודם נאמר, המלחמה הסתיימה במאי 45. במאי 45 היה צורך בלשכן את עשרות אלפי היהודים שנשארו באירופה אחרי המלחמה, ולרובם גם לא היה איפה לחזור. וכמה שזה נשמע אבסורדי, דווקא גרמניה שהייתה למעשה בכל המלחמה במחאות נגדנו, איזה אויב הנאצי רצה לכבוש את כל אירופה ואת כל העולם בסופו של דבר, בגרמניה עצמה היה מקום והיה מרחב, ואפילו למרבה האבסורד, האירוניה, בתוך מחנות ששימשו תוך כדי המלחמה כמחנות ריכוז, השתמשו בהם אחרי המלחמה כמחנות עקורים לפליטים היהודים. הייתי יכול להתרחב פה לכל מיני נושאים, אבל בהתחלה לא היה רק יהודים, היו גם כל מיני עמים, בואו נעזוב את זה. אבל כמו שאתם רואים במפה, באוסטריה, גרמניה ובאיטליה הוקמו עשרות מחנות עקורים. ומה שחשוב גם להדגיש, אתם רואים את גרמניה כולה מולכם, וגרמניה עצמה מחולקת בעיקר לשלושה חלקים על פי כוחות הברית שכבשו אותה. כלומר, כבשו אותה, אתם רואים, גם הצבא האמריקאי, גם הצבא הבריטי, גם הצבא הצרפתי וגם הצבא הסובייטי, ובכל אזור הוקמו מחנות עקורים לעצמם. כלומר, זה נכון שהיו מעברים של יהודים בין מחנות, ודרך אגב זה קשור לנושא ההרצאה, כיוון שאתם יכולים לתאר לעצמכם שמישהי ניצולת שואה הגיעה למחנה, בואו רק נחשוב באזור האדום, ובעצם ואדי שמעה דרך חברה שאח שלה או אחותה או אפילו בעלה נמצא במחנה עקורים באזור אחר לגמרי. בהתחלה לא היה קל לעבור בין אזור לאזור, אתה כביכול עובר אזור כיבוש של מדינה אחרת, אבל היהודים עברו ממחנה אחד לשני.
אנחנו משערים, אין מספר מדויק, שבכל התקופה שמבערך 1945 עד 1953, אנחנו משערים ששהו באותם מחנות קרוב ל100,000 יהודים. ואותם מחנות שימשו או כתחנת מעבר של יהודים אחרי השואה לחזור למקומות מגוריהם לפני המלחמה, זה היה מיעוט, כי רוב היהודים, בין אם הם לא היה להם לאיפה לחזור, או בין אם היה להם רק הם לא רצו להקים חיים חדשים, כמקום מעבר למקומות אחרים בעולם, ברובם היגרו משם ידעתי שאנשים יגידו ארץ ישראל, וזה בוודאי שזה נכון, ברובם היגרו לארצות הברית, כן? ולכן, לא, ברובם היגרו לארצות הברית, ולכן, טוב, זה לא נכון, בסדר, אפשר לעשות את זה דיון, ולכן דרך אגב, הרבה מאוד מהעדויות שאנחנו נשמע או נקרא היום, הן עדויות של יהודים אמריקאים. אני מקווה שאתם יודעים גם לדבר וגם לקרוא בשפה האנגלית, אז חלק מההרצאה תהיה בשפה האנגלית, אנחנו נקרא את אותם יהודים. כן. כל הצד הזה לא רואים את המפה, כאילו חצי ממסך פשוט אתה מסתיר. אז מה נעשה? תוריד את הבא. לקחנו לפה? לא, את האור. מה שאתם אומרים, מה שאתם לעשות. ככה זה נוח? רק צריך להזיז את המחשב שלי גם אומר לך כל הכבוד, כי עכשיו הרבה יותר נעים. בסדר גמור. טוב, אני רוצה רק להעיר הטכנית, אני אדבר עד שעה בערך 11:10, ואז יהיה זמן לשאלות. אז כל מי שרוצה לשאול שאלות, בשמחה רבה, אני פה גם אחרי זה טיפה, אבל אם תוכלו לשמור את כל השאלות לסוף ההרצאה. טוב, אז קצת לדבר על האופי והטבע של אותם שורדי שואה שהגיעו למחנות הכורים. אני לא יודע אם אתם מכירים את האדם שנמצא מצד שמאל, קוראים לו חיים יחיד, הוא נציג האונר"א שהגיע מארץ ישראל, והוא מספר לנו, הניצולים היו ברובם המכריע בודדים, איברים של משפחות מרוסקות. אנחנו עוד שנייה נראה סטטיסטיקות שהן לא תמיד היו מדויקות, ונראה עדות של ניצול שמספר כמה הוא נשאר בודד ממשפחה. הרי גברים ונשים היו במחנות נפרדים, מתכוון לפני זה, ולכן רק בדרך נס קרה שניצלו בעל ואישה גם יחד, ילדים כמעט לא נותרו, ולא נותרו כמעט אנשים זקנים. אז אנחנו טיפה נוגעים, לפחות במצב המשפחתי הרעוע של ניצולי השואה שהגיעו לאותם מחנות, ממש בודדים ממשפחות. כמובן שיש עדויות על אנשים שנשארו עם אח או אחות, או טיפה משפחה, אבל משפחות אינטגרליות שלמות כמעט ולא היו. ואני מאוד מקווה שאתם מכירים את אחד מגדולי חוקרי השואה שנפטר לאחרונה, ובעזרתו אנחנו נפתח כמה נושאים שקשורים לאיך אנשים בנו משפחה כאחד מהעניינים החשובים באותם מחנות הכורים. אומר לנו פרופסור יהודה באואר, נראה שהשחרור נתפס כחסר משמעות, אם לא לווה בשיבה לחיים נורמליים פחות או יותר, ואיך אנשים לעצמם הגדירו, אוקיי, השתחררתי, איך אני בונה לעצמי חיים חדשים, חיים נורמליים, אז העקורים הרגישו שהסימן לחזור חיים נורמליים זה להקים משפחה חדשה. ככה זה אצלם היה, ולכן הדבר כמעט הראשון המיידי שהם עשו, הם חיפשו בן זוג. מוסיף פרופסור באואר ואומר, שמעבר לרצון להקים משפחה כסמל לחיים נורמליים, הוא אומר, הצורך הנפשי הדוחק ביותר היה שיהיה מישהו דואג לו ולחלוק עמו את החיים. אם אתם אומרים א' וב', אני שומע לעצמי קראתי בב', זה הצורך בכתף לבכות עליה. זה נכון שחלק מניצולי השואה לא רצו לדבר, אבל הרבה כן. ואפילו הם רצו לדבר כך שמישהו ישמע אותי. הרבה ניצולי השואה, וזה כן מפורסם שכבר נכתב הרבה מאוד מחקרים, הרגישו שאנשים שקיבלו אותם בארץ לא הבינו אותם. ולכן הרבה מאוד פעמים הם חיפשו כבן זוג בן אדם שעבר את מה שהם עברו, ובן אדם שהכיר את הסיטואציות שהוא עבר, ולכן אלו שני נימוקים שונים. א', אני רוצה להקים משפחה בתור לחזור לחיות חיים נורמליים, ב', אני צריך מישהי, או מישהי שאני אוכל להסביר לה ולבכות ולשחזר לה מה היה, וגם הגברים וגם הנשים. אז אחד מהדברים הדי מיוחדים זה
דחף מאוד מאוד גדול להקים משפחה. ובואו נראה דוגמה של שתי ניצולות שואה, שמגדירות את זה בצורה מאוד מאוד חדה, וזה לא סתם, ניצולות שואה מדברות הרבה יותר חד ויפה וברור מאשר ניצולי שואה. ואומרת הניצולה פרידה ריינשטיין, There was no time to love story. If you want to make a living, if you want to live, you want to help each other, one way to do to get married. והיא מגדירה את החתונה כחיים. לחיות משמעותו להתחתן. ומאוד אהבתי את הביטוי דווקא של הניצולה השנייה, זה לנסי פרקש, זה אומר שהיא באה מהונגריה, כמובן, ויש לה ביטוי מאוד מאוד יפה, אומרת לנסי, Everybody was happy to go to wedding and to see that these people get married and establishing themselves. כלומר, לבנות את עצמך מחדש. אתה בונה את עצמך דרך חתונה. אז אנשים, אחד המעשים הראשונים שהם הגיעו לאותם מכונות הכורים, זה היה למצוא את החיים החדשים דרך החתונה. אחד הדברים המרתקים שאני מצאתי בתוך המחקר שלי, וזה אפשר אולי להוסיף בעוד מניע למה אנשים רצו להתחתן, רק על השקופית הזאת, רבותיי, הייתי יכול להעביר הרצאה שלמה, זה דבר שהתחבר לאחרונה יותר ויותר בכל מיני חוקים שנעשו, ואני אקדים כמה מילים. הכאוס המיני ששרר באירופה אחרי המלחמה, היה כאוס מיני שרק עכשיו יש מחקרים שהרבה יותר ממחישים אותו. מלחמה, לצערנו, גוררת כאוס מיני. ומה שלאחרונה התברר, בכל מיני חוקים שנעשו בחו"ל, שלא רק הצבאות שאתם רואים, לא רק הצבאות הרוסים שהגיעו, הרוסים שאומרות אנחנו נשמע על מחזות לא פשוטים, גם המשחררים, גם קצינים מהצבא האמריקאי, יש עדויות שלאחרונה התבררו, הפעילו כוח מיני על ניצולי וניצולות השואה בעיקר. הרבה מאוד קצינים בריטים שהיו משוחררים גם היו, קאפואים שהיו במלחמה לא שמו לעצמם גבולות. ולחיות אחרי המלחמה, בייחוד בנות צעירות, שנשארו כיחידות מכל משפחה, הם תפסו את החתונה כמגן מפני אנשים זרים. כמגן מפני חוסר נוחות מינית ששררה בכל המחנות. רק אני אספר סיפור אחד, אבל לי, כשאני יצא לכתוב את הדוקטורט, נגליתי לי כל כך הרבה עדויות על הדבר הזה. היא מספרת ז'אן פולס, שהיא רצתה בסך הכל לחזור מהמקום שבו היא שהתה במלחמה לבודפסט, להונגריה. והחיילים הרוסים פשוט ערבו לרכבות שיצאו אחרי המלחמה לכיוון הונגריה, אני אשתדל להיות עדין, ופשוט אנסו כל בחורה שהם ראו, ולפעמים זה לא היה דווקא יהודיות, צריך להגיד, אבל בוודאי שאותם בחורות צעירות ניצולות שואה יהודיות היו כחלק מזה, וזה מה שהיא מספרת. But to go to Budapest mean that we were in a train which either had coal to heat and it makes steam or not, and we were placed for standing hours before we could go further. ואז אני מתחילה לספר על החיילים הרוסים, ואני את זה הדגשתי. And the Russian soldiers came into the car, looked around, and who didn't look too old, they pulled out from the train, put them right under the train, and raped them right there. קשה ולא פשוט. ועדיין אנחנו מבינים שכשכזאת בחורה מאוד חוששת מכל מה שמסביב, היא יודעת שחתונה תיתן לה מגן. היא יודעת שהיא תהיה חלק מאיזשהו מקום שעליה סוגר, וזה עוד סיבה להתחתן. יש עוד סיבה להתחתן באותם מחנות עקורים, וזה אנשים לא יודעים, מסיבה מאוד מאוד טכנית. כי כשהעקורים הגיעו לאותם מחנות, לא לכל אחד היה בית לבד, ולא לכל אחד הייתה דירה לבד, לרוב הם גרו בתוך מבנים, 10 אנשים בתוך חדר, 20 אנשים בתוך חדר, ולזוג שהיה נשוי, לא בכל המקומות, קיבל מתנה מאוד מאוד גדולה, והיא לגור בחדר לבד. ואתם רואים עכשיו כולכם, פתק שכתב הרב,
של המחנה, והוא כתב 4 חודשים אחרי סיום המלחמה, Please provide them a room from tomorrow. אז גם זה נשמע לכם, מה, בשביל זה התחתנו? בשביל זה התחתנו? אז בוודאי שזה היה עוד איזשהו עניין שאדם אחרי המלחמה רצה שקט לעצמו, ואם כבר יש לי את כל הסיבות שכבר היו קודם, אז למה לא גם להוסיף עוד משהו קטן שיעזור לי לחיים הרבה יותר שלבים? ספוילר, עוד מעט נראה סיטואציה מצחיקה, קשה, אתם עוד בעצמכם תראו, שלפעמים גם זה לא היה אפשרי. אז האפשרות להיות לגור בתוך חדר פרטי, בוודאי גם היה סיבה. מה? אולי זה היה פיקטיבי. כן, זה היה פיקטיבי. אוקיי. אז זה הנושא הראשון, למה אנשים התחתנו. הנושא השני, שזה מאוד מאוד מרתק, הוא איך בכלל נפגשים. והיום יש אפליקציות, נכון? היום אנשים יוצא להם לראות את השני, בכל מיני מקומות שאנשים מגיעים. היום בעולם הגדול, אנשים מכירים אחד לשני לפני החתונה חודשים, שנים. חתונמי. כן, חתונמי, שזה, אתם יודעים, לא חתונה אמיתית, ואחרי כן, לא. חתונמי של 1946, אני חושב. יש הרבה עדויות, התחלתי להביא לכם 2. מספר לנו ג'ייקוב כהן, בצורה מדהימה. הוא מספר שהוא הלך ברחוב. הוא פגש אישה, שדרך אגב הוא חי איתה באושר, לא יודע, אולי אושר נראה לי באלף, לא בעין, עד יום מותם באמריקה. הסיפור שלו היה מדהים, הוא הלך באמצע המקומות הקרובים ברחוב. פוגש בחורה, היא נראית לו חביבה. הוא אומר לה, שלום, מה שמך? והיא אומרת לו, מה שמך? והוא אומר לה, את רוצה להתחתן איתי? אז היא אומרת לו, כן. וזהו. ככה התחתנו. אני חיפשתי דברים, זה הכי חריג שראיתי. אבל יש לא מעט סיפורים, מתוך הרצון שיהיה לי מישהו, ואיזשהו עניין שכולם מתחתנים, שכולם רוצים להקים בית. דרך אגב, בסוגריים, זה לא הנושא שלי, אבל מה היה השלב הבא אחרי שכולם התחתנו? ילדים. דרך אגב, לא הייתה תקופה בהיסטוריה העולמית של בייבי בום כמו מחנות הפורים אחרי המלחמה, אבל תבינו, כולם מקימים בתים, ובסוגריים, ספוילר למה שאנחנו נראה עוד מספר דקות, זוגות שעדיין רצו להתחתן על פי הממסד שהיה כשהיו ילדים, אורתודוקסים, והם רצו להתחתן, אבל מה, מישהי רוצה להתחתן ובעלה נעלם במלחמה, והיא לא יודעת איפה הוא, והיא עדיין רוצה להתחתן דרך הממסד האורתודוקסי, גם אם היא בעצמה לא מגדירה את עצמה דתייה כעת, כי ככה היא הייתה רגילה. הרב שעמד באותם התגורים, אנחנו עוד נראה את זה ורוצה מאוד לעזור לה, אומר אני רוצה לעזור לך, אבל בואי ביחד נמצא איפה הבעל. עכשיו תחשבו על ההרגשה של בחורה שכולם מסביבה מתחתנות, כל החברות שלה, והן מביאות ילדים לעולם והיא תקועה. אז זה רק ספוילר למה שנראה עוד מספר דקות. אז ככה אנשים מתחתנים לפעמים במפגש רגעי. אתם תראו עוד, אתן לכם עוד דוגמה אחת, מאוד מקביל. בחור רואה מישהו ברחוב, אומר לו, וואי, את יודעת, האחיות שלי מתחתנות מחר. הוא לא הכיר אותה. את רוצה לבוא? אז הוא אומר לו, כן, מה הבעיה? אנחנו נראה עוד מעט מי עמד באותם חתונות. הוא אמר לה, את רוצה לבוא? הוא אומר לו, כן. בדודה שלה עומדת לידה, בסדר? והיא אומרת, אני גם רוצה לבוא לחתונה, בואו. וכשהיא מגיעה לחתונה, אז היא במקרה עומדת ליד אותו בחור ששתי החיות שלו מתחתנות, מדברים כמה מילים, מתחתנו, כאילו, החליטו. ככה הכירו, מתוך הרצון להקים בית, זה לא משנה מי ולא משנה מה. אני אגיד בסוגריים, נכתבו כבר מחקרים על ההשפעות הפסיכולוגיות הזוגיות של זוגות שהתחתנו אחרי המלחמה. זה לא היה פשוט, לא הרבה זמן השקיעו בשאלה האם אנחנו מתאימים, אבל זה דבר שאני לא עוסק בו, הייתי מאוד שמח לכם לדבר, אבל זה לא עניין שלי. אני קצת רוצה להתקדם. עכשיו תראו משהו מדהים. קודם אני לזה רמזתי. זוג מתחתן, מוצא את עצמו בסיטואציה שהוא רוצה להתחתן, מי נמצא ומי לא נמצא בחתונה. אז קודם כל בואו תסתכלו בבקשה על הפסיפס של האנשים שנמצאים פה בחתונה במחנה הקוראים מיטנוולד. מה תוכלו להגיד לי
על המגוון או לא של האנשים. בדיוק, כולם פה צעירים. לא רואים ילדים, כי אין ילדים. בסדר? מה? לא רואים הורים כמעט. מה? היו מבוגרים ששרדו את המלחמה, אבל במספרים נמוכים. בסדר? רוב האנשים ששרדו, או רוב האנשים, הבחורים והבחורות שהגיעו למות הכורים, היו מגיל משערים 16-17 עד 30. זה היה חתך הגיל. וכמו שאתם רואים, כולם צעירים. תסתכלו, תעצמו, all the survivors was young people. Everybody, כך מעיד עיתון השואה צ'ארלס גלאס, everybody were between 20 and 30, nobody older, nobody younger. אז השקופית הזאת היא כאילו על החתונה, אבל היא בעצם מסמלת לנו מי בכלל חי באותם מחנות עקורים. עכשיו, כשאתם כולכם בוודאי זכיתם לחתן ילדים, נכדים, נכון? זכיתם לחתן נכדים, כשמרכיבים את הרשימת מוזמנים לחתונה. דרך אגב, היה כמה זמן דיון, אם צריך לבוא לחתונה, כמה צריך עליהם, אז שם בוודאי אף אחד לא הביא צ'קים. אבל כשמדברים על חתונה, הרי לרוב אם אני הייתי שואל פה, חיתנתם את הנכד, כמובן, מי היה בחתונה? אז זה לא נגיד קרובים, חברים. התמונה הזאת בעצם מראה, וזה המשך לסיפור שאני קודם סיפרתי, שמי שעמד בחתונה, ברובם היו אנשים שהחתן והכלה אפילו לא מכירים. אני חוזר, החתן והכלה אפילו לא מכירים. למה? כי במחנה העקורים מה היה אפשר לעשות? היו כל מיני דברים, וזה גם אפשר לדבר, אבל כשהאירוע והשמחה, כולם הגיעו. מכיר, לא מכיר, אבל קודם כל הגיל. אז זה מי נמצא. מספר לנו שי הכץ, אומר, we had so little family at the wedding, שימו לב, זה כולם לכם לאחוזיות. 90%, 90% of the people of the wedding were strangers. 90% מהאנשים היו זרים. My father, mother and our family would have been 29 years old and I was the only one left. הוא נשאר יחידי מ-29 חברי משפחה שלו, וכנראה שגם הכלה שלו הייתה כזאת. אולי הם הכירו אחרי המלחמה, אדם אחד או שניים, אבל לרוב בכלא חתונה היו עשרות אנשים שכמעט כולם אף אחד לא הכיר, או החתן והכלה בכלל לא הכירו. אז קודם כל ענינו לשאלה מי היה. היו רק צעירים, ברובם אפילו החתן והכלה לא מכירים. אתם מזהים את השטר שנמצא מצד ימין, רק שנבין? לא, השטר. מה זה השטר הזה? כתובה. זה כתובה. יפה, כתובה. מה שמרתק, שלכאורה זאת כתובה רגילה. אני מאוד מקווה שאנשים פה בבית שומרים כתובה. דרך אגב, זה לא רלוונטי אולי לכם, אולי לבנים, לאחדים שלכם. כל מי שהתחתן ב30 השנים האחרונות, הכתובה שלו נמצאת באינטרנט, רק הוא יכול לראות אותה. יש היום בתוך הרשת אתר אישי לכל אחד של המדינה, יש שם כל מיני דברים שלכם וגם את הכתובה. לא יודע שלכם, כי לא, נראה לי שרוב האנשים פה לא התחתנו ב20-30 השנים האחרונות, אבל הכתובה שמי שתתן לאחרונה נמצאת באתר שלו. אבל הכתובה הזאת היא מרתקת בגלל סיבה אחת. ברגן-בלזן יפה היא מרתקת כי הדפיסו כתובות במחנה העקורים ברגן-בלזן. אבל יש כאלה מאות ולא יודע מלפים, יש כאלה מאות כתובות. מה שמיוחד בכתובה הזאת זה שתי מילים, עין ה' שזה עליו השלום, וזין למד, זיכרונו לברכה. כי שימו לב מה קורה בחתונה. ועדים, בואו נשאיר את העין ה' מצד ימין, בואו נראה את ההזמנה. היא נפתחת לכם יידיש, הביס אל היידיש, נכון? מה זה דום? כן? דרמית זה נמיר אויך מודיע, אז דינסטאג בתאריך in Bergen-Belsen, kommt vor unserer Chatuna-Feierung euch welchem wir hoffen dem Kovod איך אייצלו, אנחנו נשמח לקבל אתכם לחתונה, ולרוב, היום לרוב מי שמזמין, היום כבר לא, פעם היו מזמינים ההורים, היום הזוג בעצמו מזמין, מי שמזמין לחתונה זה רק החתן והכלה. לכלה קוראים רוזי, לחתן קוראים יוסף, אבל אין אבא, ואין אמא, ואין אחים. אז דרך שטרות, שני שטרות אפשר לראות, בעצם לענות על השאלה מי לא היה בחתונה.
כי אם בחור בחורה מזמינים את כל חבריהם לחתונה, זה כי אף אחד מהמשפחה שלהם לא נשאר חוץ מהם. והכתובה מצד ימין משלימה לנו את הסיפור הזה, וזה מדהים, כי שימו לב, זאת כתובה אחרת, היא לא קשורה. בסדר, פה זה רוזי ויוסף, פה זה יעקב ובשה, אם אתם רואים טוב. מה מרתק בכתובה הזאת? החתן, קוראים לו יעקב בן נתן, עליו השלום. זאת אומרת שהחתן הוא יתום, כנראה שאבא שלו נרצח בשואה. הכלה היא בשה בת אברהם, וגם אברהם, אתם רואים, עליו השלום. העד, מרדכי בן רפאל, גם רפאל יונתן עליו השלום. העד השני, יוסף מרדכי בן משה, גם הוא אבא שלו עליו השלום. כולם היו יתומים. החתן, הכלה, העדים, מי חסר לנו? הרב, גם הרב היה יתום, או הרב לפחות איבד חלק מהמשפחה שלו בשואה. זה מדהים. אלו רבני ברגן-בלזן, אם דיברנו, הייתי שמח להרחיב על כל אחד מהם, אבל זה לא העניין. ומה שמרתק... תראי את השמות? השמות, הרב רובין, הרב זמנוביץ', הרב מייזלס, הרב אפרים לונדר, הרב אייפרין, הרב אולבסקי, דוקטור הלפרוט, גם על זה היה אפשר לדבר, כי מי זה רב, מי לא, בואו, אני עכשיו רוצה, הייתי יכול גם על זה להביא לכם בשיחה שלי, אבל תעזבו, ודוקטור, אני חושב, קאסל, מוכתמת החתימה של אותו בדין במקום, אבל מה שמרתק הוא, ופה אני פחות יתומים, אלא אולי גם, אלא המרתק שגם הרב שעורך את החופה, גם הוא שריד. כי מה שמרתק לראות שגם הרב יואל אלפרין מצד ימין, גם הרב ישראל משה אולבסקי מצד שמאל, רבנים אורתודוקסים חרדים לגמרי, הגיעו למחנות עקורים גם כשהם איבדו את כל משפחתם. עכשיו, איך חוקר יכול להוכיח שהם איבדו את כל משפחתם? מישהו רוצה לנחש? יד ושם. לא, אני עברתי בעיתונים, עברתי על עיתונים של שארית הפליטה בברגן-בלזן. איך הוכחתי שהרבנים יואל אלפרין וישראל אולבסקי איבדו את משפחתם בשואה? רמז, איבדו לפחות את אנשים שלהם בשואה. יופי, כי במחנות העקורים אומרים להם מה זה טוב, כי גם הם התחתנו מחדש. זה ברכות לרב אלפרין ולרב אולבסקי שהם התארסו והם התחתנו מחדש. אתה יכול לחזור על זה עוד פעם? כן, אנחנו רואים אני בכלל חוזר אחורה, במעמד החתונה, הנה מעמד חתונה, כולם היו יתומים או שרידים. אני חוזר לכתובה, החתן היה יתום, הכלה הייתה יתומה, העדים היו יתומים, וגם הרב בא לחתונה, או בכלל למחנות עקורים, כשהוא חסר, כשאשתו נרצחה בשואה. והוכחתי את זה מהעיתונים שאומרים למזל טוב שהם התחתנו מחדש. עכשיו, ולכן, פה אני רוצה לגעת בנקודה מאוד מאוד מרתקת, כי היום חתונה זה משהו שמח, והחתונה במחנות העקורים הייתה חתונה אחרת. חתונה במחנות העקורים הייתה חתונה חצי שמחה, חצי עצובה. בני הזוג אסמן, פרסמן מתחתנים, והם עומדים בחופה עם התמונות של יקיריהם שנרצחו בשואה. האם השואה, מה? כשיש תמונות. כשיש תמונות, נכון. אבל היה להם. אז האם החתונה היא חתונה שמחה? כן, הם מתחתנים. האם היא גם עצובה? הם נזכרים בכל יקיריהם, אולי הם גם הם חושבים בעצב, אבל אולי אמא ואבא היו שמחים איתי בחתונה שלי. ואחד הקטעים הכי מרגשים, אני מאוד אהבתי למצוא, זה של רבנית אסתר קליין, שלפני כמה שנים נפטרה. הרב שלה היה הרב של מושב יסודות. מושב יסודות זה, דרך אגב, לא רוצה לפתוח עניינים מעבר, זה מושב שמורכב ברובו מציבור חרדי, ש90% ממנו היו ניצולי שואה, והם היו אנשים חקלאים. והם היו גם אנשי תורה, אבל גם היו אנשי חקלאות, והכתיבו להם בתור הרב קליין שורד השואה ואשתו על הסיפור מדהים, והתמונה שהיא לא קשורה לטקסט, בסדר, אבל אנחנו יכולים לאסוף, היא תמונה מרגשת. חתן וכלה עומדים במחנה ההרוגים בויגן בגרמניה ובוכים, ומספרת לנו הרבנית אסתר קליין, ביום החתונה קמתי חלשה ובוכייה
ובמצב זה הגעתי לחתונתי, נערה צעירה, נרעדת וסמוקה מחום גבוה. היה לי קשה, ומה היה לה קשה? עם כל המעמד הזה של חופה בלי הוריים. תחשבו איזה הרגשה. הם חסרו לי באותו יום יותר מתמיד, והרגשתי חולשה נוראית. אחרון סירב לרדת. היא אומרת, אז זה מוזר להיות קלה שלא מתעניינת בסמלתה ולא בודקת מי מהמוזמנים הגיעו. אני חושבת על רק אלה שלא יכלו להגיע. היו בראשי אותו עת הוריי היקרים וכל אלו ממשפחתי שהלכו ולא שבו. וכשהחתונה הסתיימה, כך היא מספרת, גררתי את עצמי לביתי החדש כשאני קודחת מחום, והיא הזמינה את הרופא שהיה באותו מחנה הפורים, דוקטור אדלר, והוא אמר, תקשיבי, אני קופץ שורה, במשך התקופה האחרונה, כך הוא מספר לה, חיית בעצב שגרם לאוכל שאכלת לא להתעכל. לדעתי נגרם לך זיהום בתוך הגוף. ואני קופץ לסוף, הוא אומר שאני מספרת ומשחזרת את החוויה הלא פשוטה שעברתי בהיותי קלה, אני נדהמת. תקופת האירוסין, שיושבת לתקופה מאושרת ונעימה, עברה עליי בבכי בתהליך אבל למשפחתי שאיננה. אז חתונה במחנות הכורים, חתונה מאוד שמחה, אבל גם מאוד עצובה. ומה שמרתק הוא, שדווקא הרבנים, אחד מהדברים שאני עושה במחקר שלי זה הרבנים הכי אורתודוקסיים, תקראו להם הנטורי קרתא. א', וזה ספוילר שזה היום, לצערי אני לא יכול להרחיב, הרבנים האולטרה אורתודוקסיים, הם עשו את הכי הרבה שמיניות באוויר כדי להתיר את אותם עגונות, ולא משנה באיזו רמת דתיות הם היו, ויצרו גדרים חדשים בתוך ההלכה היהודית, לא מחוץ, בתוך ההלכה היהודית, ובזכותם, בזכות רבנים הונגרים שהיו בתוך המחנות הכורים, אפשר אפילו להגיד מספר, הותרו עשרות אלפי עגונות בזכותם. ומה שעוד מרתק זה שאותם רבנים אולטרה אורתודוקסים, תוך כדי עריכת החופה, או לפני או אחרי, נהפכו להיות פסיכולוגים לעת מצוא. שזה מרתק. ועוד פעם, אני חוזר מה שאמרנו קודם, זה לא שהם היו חפים מחיסרון, גם הם שרדו את השואה בחלקם הגדול, וגם הם באו אחרי שרוב משפחתם נמחתה. מספרת שרה גולדליסט שהיא עומדת לפני חתונה שלה במחנה הכורים, והיא לא מסוגלת להתחתן. קשה לה כי אבא ואמא שלה לא נמצאים. והרב פשוט עונה לה ספיץ' שמשאיר אותה ספיצ'לס. הרב אומר לה ככה, באנגלית כמובן, listen dear child, cry? Fine. When you finish crying, wake up. Your parents aren't there unfortunately. אנחנו יודעים שההורים שלך לא פה. You have your brother, you have an uncle. יש לו לפחות שניים. And remember this, if you want to live, make a happy marriage. You have a family, wake up, you survived. Be happy with that. That things go a little at the time. You will see how you feel. You feel hopefully better. I was also in concentration camp. I lived through the war, and the rest is up to you, dear. וכשהיא שומעת את הרב שאומר לה, אני הייתי באותו העניינים שלך. אני עברתי את אותו דבר כמו שלך, ושתדעי לך, והכל תלוי בך. אם את רוצה ליצור לעצמך תקווה, החתונה שלך, את יכולה לעשות את החתונה שמחה. אז הרב שמחתן, הוא גם פסיכולוג לעת מצוא, ומעודד הרבה מאוד עקורים להמשיך. בואו נעבור לנושא הבא, שהוא נושא מרתק לא פחות, עם המון דברים טכניים, אבל מרתק. טוב. מישהו פה יכול להציע לנכדה שלכם או לנכד שלכם להתחתן עם עוד כמה במקביל? בחיים לא, נכון? בקיבוצים היה. כן, בקיבוצים היה, אבל היום, שאלתי על היום, הדור הצעיר פחות, נכון? כן, עוד נדבר על כל מיני הבדלים בין היום לבין פעם. בואו לא נשכח את המציאות הכלכלית, וזה לא נושא הרצאה היום, אבל הייתה מציאות כלכלית לא פשוטה. הגיעו עזרה מהצלב האדום ומכל מיני ארגונים ואונר"א בתקופות מסוימות ולא תמיד. אז לארגן חתונה היה, לא היה אולם שמחות, לא היה דיון 400 שקל לבנה, 500 שקל, 1,000 שקל, לא היה הדיון הזה. הרבה מאוד פעמים את החתונות הם הכינו בעצמם. הרבה פעמים הרב לא היה, אז הרב הגיע, רב אחד היה אחראי על כמה חתונות, ואמרו לו, אנחנו רוצים להתחתן, הוא אמר בשמחה, אבל אני עובר בין כמה מחנות, כי יש כמה דנים, אני אגיע לכם עוד שבועיים. אמרו, אז הוא צריך להתחתן, והוא צריך להתחתן, אז בואו נעשה חתונה ביחד. התמונה הזאת היא תמונה מיוחדת, 4 כלות שיושבות בתוך התמונה ומתחתנות ביחד.
אפילו מצאתי איזושהי עדות שמדברת על 30 חתונות שנעשו באותה פעם. תראו מה זה חתונה מבחינת הקוראים, בתוקף הנסיבות, חתונה היא אחרת מאשר אנחנו הורגלנו. עכשיו, יש לי שאלה. אנחנו עוסקים ב-2025, אני מבין שאנשים פה זכו לחתן, ילדים, נכדים, נכדות, היום סטייל, כל כלה, לא רק סמלה אחת, נכון? 2 שמלות, 3 שמלות, 4 שמלות, תבינו מה זה היה סמלה של פעם, מה זה היה, כמה דברים טכניים, אבל שמות מראים מה זה היה להתחתן במחנות העקורים. מספרת לילי שוורצין, אומרת ככה, among all the junk that was sent to us, מקבלים ציוד מחול, היא אומרת, there was a white dress, a top and a bottom, and it was a long white dress, and it was very pretty. We decided, I decided, since we were having marriages anyway, בכל מקרה שלנו הרבה חתונות, or get-togethers, or what have you, that we would keep it as a bridal gown. וכו', ושימו לב, יש פה, ואז היא מראה, וזה מדהים, אתם רואים את שתי החתונות, למעלה יש פה 2 כלות, הם לא התחתנו ביחד, הם התחתנו אחת אחרי השנייה באותו מחנה, אבל הם התחתנו עם אותה סמלה. מה זה סמלה טובה? סמלה טובה. יפה. ופה יש משהו מאוד מאוד מעניין, כי על פי כללי החובה האורתודוקסית צריך אינומה, אבל אין אינומה, לוקחים מפית אוכל לבנה, צריך טבעת, ואין טבעת, אין צורף אפילו במחנה, אז אין טבעת ואין צורף, הולכים למרפאת השיניים של המחנה הקוראים, נותנים לרופא מטבע של 5 רובל, הוא מחמם אותו, הופך אותו לטבעת, והנה הטבעת. אז תראו מה זה האמצעים הטכניים של החתונה, שכל כך שונים מאשר מה שנמצא היום. וחיכיתי לשקופית הזאת. טוב, הקדמה קצרה. אני פה זוכה להביא להרצאה פה גם את אשתי וחמי וחמותי היקרים, ויש לי פה גם דודה שהגיעה, אני רוצה להגיד להם תודה. אני והשוויגר שלי ביחסים מאוד מאוד טובים, נכון? נהדרים. עכשיו תראו קטע. מה קורה במחנות עקורים כשלא בכל המחנות כמו שראינו בשקופית האחרונה לפני היו אפשרות לתת חדר לזוג. עכשיו שימו לב לסיטואציה, תעקבו אחריי, כי זה אחד הדברים תקראו להם הזויים, מצחיקים, בבקשה. מספרת לנו לילי, and there are question of where they were going to sleep. בחור מתחתנים. יש פה בעיה, למה? Now the boy had slept in one of the rooms of the farm with 2 other boys. הבחור היה ישן עד עכשיו בחדר עם עוד 2 בנים. So there were 3 males at the house. אז איפה הם התחתנו? אז הם יגרו אחרי החתונה איפה שהכלה. And the girl and her mother slept in a big double bed in another farmhouse. האמא והכלה ואמא שלה ישנו ביחד במיטה כפולה באיזשהו חדר אחר באותו מחנה. Now we had to have somewhere for the bride and the groom to be. יהיו החתן והכלה. And there was no such place. אז מה עושים? מעיפים את הבנים משם או מעיפים את השוויגר? זה בעיה. אז מה הפתרון? שימו לב, תהיו מוכנים. And so the bride and the groom slept in the double bed with the mother. And it seemed a perfectly natural thing to do. ואם אפשר לגמור את השקופית למשהו מצחיק, שימו לב, הדבר הכי טבעי זה לישון במיטה עם השוויגר. זה מה שכנראה אולי גם הבחור הבין שהוא צריך לעשות, נחמד לישון במיטה, לא רק עם הכלה, אלא גם עם השוויגר. נכון נחמד? נחמד, תבינו, כמה שזה אולי מצחיק, זה מראה לנו על החוסר אמצעים שהיה להם. אני מאוד מקווה בשבילם שהם יתקדמו אחר כך, והיו צריכים למצוא משהו יותר מכובד, אבל זה עדיין... היום זה לא קיים. היום זה לא קיים, ברוך השם. ברוך השם זה לא קיים. טוב, עכשיו הגענו טיפה למה שקודם אמרתי, אחרי שדיברנו על כל מיני דברים טכניים ומהותיים בחתונה, נדבר קצת על החתונות המעוכבות. וכשמדברים על החתונות המעוכבות,
צריך להבין שכשבחורה רואה שכל החברות שלה שהיא נפגשה זה עתה בהפגנות הבחורים, או שגם הייתה איתם במחנות קודם, כולם מתחתנות, וכולם בדרך להוליד ילדים, והיא, הבעל שלה נעלם אי שם במחנה. בין אם הייתה איתו, בין אם היא לא הייתה איתו, והיא רוצה להתחתן, נגיד משהו בסוגריים, היו לא מעט כאלה שלא רצו לחכות, לא היה להם סבלנות, עוד שאנחנו נראה איך הם מצאו פתרונות, אבל צריך להגיד שחלק מעבודת המחקר שלי, אתה רואה עדויות שאנשים אומרים, גם אם אני כעת לא, בוא נקרא so called אורתודוקסי, אם אני לא דתי, אבל עדיין אני רוצה להמשיך את המסורת מפעם. וכמו שאבא שלי בעיירה, בהונגריה, בפולין, התחתן בחתונה אורתודוקסית, וגם סבא שלי, גם סבא של אבא שלי, גם אני רוצה. ושימו לב לקונפליקט הלא פשוט, אני רוצה להפגיש אתכם עם הרב מייזליש. בתמונה השמאלית הוא השני משמאל. הרב צבי הירש מייזליש היה לפני השואה דיין בעיר שנקראת וצ בהונגריה, או בפי היהודים וייצן. הוא היה דיין מזל, לא מזל, מקרה, לא מקרה, כוונה, לא כוונה, עוד לפני השואה, הוא לקח על עצמו להתעמק בדיני עגונות. ככה לקח על עצמו. והוא נשלח עם בני עיירתו לאושוויץ בירקנאו ב-44, כמו שכולם יודעים, יהדות הונגריה, באביב 44, חלק גדול ממנה, כ500,000 יהודי הונגריה נשלחים למחנה בירקנאו, והוא נבחר למזלו בסלקציה לעבודה. והוא עבד מול המשרפות, והוא ראה בבירקנאו את תהליך ההריגה, והוא החליט שהוא בעצמו ייקח על עצמו, הוא אומר, אני רוצה לשרוד כדי לא רק לספר לעולם מה היה, אלא גם אני מבין שאחרי המלחמה היו בעיות של אלפי עגונות. אני הייתי שמה, הוא משתמש בביטוי של הגמרא, של היהדות הבבלי, שאומר לא תהיה שמיעה גדולה מראייה. אני ראיתי, אחרים שמעו, אני יודע מה היה שמה, וקודם כל מתאר את הסיטואציה. בואו תסתכלו מצד ימין. אומר, האנשים שנשארו לחיים, זה גם נשים, פה זה לא כל כך משנה אם לגברים נשים, לא ידעו אם נשותיהם גם הם נשארו בחיים, או שנשותיהם נדונו למיטה. מצד שני, כמו כן הנשים היו אלמנות חיות ועגונות רכות, שלא היה להם ידיעה נכונה על בעליהם, האם חיים המה עודנה או לא. והרבנים שהתקבצו ובאו באותם מחנות הכורים, לפחות בתחילתם היו רבנים, ואני חוזר עוד פעם, מזכיר לכם מה שאותו רב שמנחם ומעודד את הכלה תחת החופה, גם אני הייתי שמה, בואו נעזור לכם. והם עושים עשיריות באוויר, ופה אני רוצה לראות לכם דוגמה מרתקת, אמנם לא ממחנה הכורים צריך להגיד, כי חלק מהיהודים חזרו לעריהם. זאת דוגמה למסמך שהופק בבית הדין לעגונות בבודפשט, בהונגריה. ותסתכלו איך הרבנים מנסים למצוא מכל דבר, מגיע להם איזה חבר או בן דוד או בן אדם, אומרים בוא תעזור לנו, יש פה שאלות מאוד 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 חדות כדי להבין איזו סיטואציה אתה ראית את הבן אדם הזה בפעם האחרונה במחנה השמדה או במחנה העבודה. על מיטת האיש, בואו תסתכלו מכאן היה מכירות, דרך אגב בעברית ויידיש, אני עכשיו לא אבד את הזמן לעבור על העברית והיידיש, באיזה גדוד צבאי אבל, הבנתם למה? הונגריה, אז רק נסביר בסוגריים, עשרות אלפים מהגברים ההונגרים נשלחו לפלוגות העבודה. לא, זה לא זונדר קומנדו, נשלחו לפלוגות העבודה כחלק מהצבא הגרמני, היו החוטבי עצים ושואבי מים של הצבא ההונגרי. האם גורלם שפר עליהם? יש ויש. יש כאלה שפשוט נגמרו שם, הם פשוט חצבו להם בסלעים ובאדמה כל מיני אורות, הם הבאו להם כל המים, הם היו בשר תותחים. מצד שני, לא מעט מהם סבלו. ולכן דרך אגב סיטואציות, כשאתם רואים את אלבום אושוויץ הידוע, הרבה משלוחים שהגיעו לאושוויץ מהונגריה היו מורכבים בחלקם הגדול מילדים, נשים וגברים זקנים. הרבה גברים ברמת הגיל הביניים לא היו כי הם נשלחו לפלוגות העבודה. אז כשהם חוזרים ההונגרים לבית שלהם בהונגריה, בודקים מה היה עם הגבר,
באיזה גדוד צבאי עבד, להיכן צבא, כי לפעמים, דרך אגב, הם היו לפעמים חלק מהצבא ההונגרי, ואז הם נשבו, הם היו אולי שבויים בתוך הצבא הרוסי, הגרמני, הם עברו בכל מיני מקומות. עם מי הוא היה ביחד? האם כשהוא הגיע או הגיע למחנה, הוליך עמו בנים קטנים? כי אם למשל אישה הגיעה לאושוויץ בירקנאו עם ילדים קטנים, תמשיכו אותי, רוב הסיכויים שהיא לא שרדה. דרך אגב, הסיטואציות, מתי היא כן שרדה? למה לא ברוב הסיכויים? איך יכול להיות שאישה שהולכת עם שני ילדים קטנים כן שרדה? לקחו לה את הילדים. יופי, כשאנשי קומנדו קנדה על הרציף באושוויץ החליטו שאנחנו רוצים לתת תקווה לאותן נשים, אפילו נשואות, הם פשוט זרקו להם את הילדים או העבירו אותם לאיזה סבתא או איזה דודה, ולכן דרך אגב זה לא היה בטוח, אבל זה כשרב אומר וואי רוב הסיכויים הוא היה יכול להכיר אם כי לא בוודאות. שימו לב, לאיזה צד העמידו אותו באושוויץ, כן? האם צד ימין או לצד שמאל, האם ראו שם במרחץ, האם ראו אותו אצל העבודה, האם שם מן העבודה, מה נעשה עוד עמו, ראה או שמע שמת? למה ראה או שמע? כי אמרנו לא תהיה שמיעה גדולה מראייה, אם ראית זה הרבה יותר הגיוני. הרצאת שאר פרטי המיטה, ממי שמעת, בזמן המיטה, האם הכירו אחר המיטה? כי יכול להיות שאולי הוא התבלבל וזה לא אחד. ממי שמע, מקום הקבורה, האם ראה או שמע שנשרף? תבינו, היום הנכדים או נמנים שלכם, יגידו לכם, וואי סבא אתה חופר, נכון? אז החפירה הזאת הצילה הגונים והגונות רבות. כי כשהרבנים האורתודוקסים יושבים ובודקים לפרטי פרטים, פתאום העד אומר, וואי, אני נזכר, אני ראיתי אותו, ואז מהשאלות המאוד מדוקדקות האלה הצליחו הרבנים להוציא מעדויות מה קרה בדיוק בגורל של אותם אנשים, וככה הרבנים הוכיחו שאותם אנשים נרצחו או נפטרו בשואה, ואז אוטומטית התירו את העגונים ואת העגונות שלהם. אז זה המאמצים הגדולים שעושים הרבנים, והנה מה שהבטחתי לכם, הבטחות אני מקיים. קודם כל מרתק, כי כשהרבנים יושבים ועושים את הדיונים בבתי הדין, תמיד, צריך להסביר, מאז ומתמיד, כשרבנים עושים מאמץ ויושבים בבית דין להתרת עגונות, ואני חייב שנייה לעשות סוגריים, כי כבר נשאלתי בכל מיני הרצאות שאני הרציתי, המושג עגונה, אולי צריך להגיד את זה קודם, יש שני סוגי עגונות. בואו לא נבלבל עם עגונות שלרוב קורות היום, של גבר שפל שככל שיהיה, שפשוט הולך ואת אשתו משאיר, ויש היום כאלה סיפורים, היום, ב-2025. אני לא מדבר על הסיטואציות האלה, מדבר על אישה שהבעל שלה נעלם. דרך אגב, אני רוצה לתת דוגמה מ-2025. כל מי שלא זוכר, לפני כמעט שנה, היה בן אדם חביב שהלך לשחות מול הים של חדרה. למה הוא הלך לשחות? איפה שהכבישים. עכשיו, להסביר לכם כמה נושאי עגונות הם היום. ואני חבל שלא הבאתי לכם, יש לי תמונה מדהימה. אתם יודעים מה היום בית הדין עשה? הכניסו אנשי זק"א, אמיתי, יש תמונה, עם חליפות צלילה, בתוך כלוב. לא, אמיתי. לתוך הים הזה של הכבישים, והם מצאו יום אחר כך שרידים של אותו גבר, והתירו את אשתו. עכשיו תבינו, זה באמת חשוב מאוד. היום, ב-2025, ככה הרבנים מתירים את אשתו, והיא אמרה לי תודה רבה, לצערי הבא שלי נהרג, אבל הצלתם אותי. אז מאז ומתמיד בית דין שיושב על התרת עגונות, יש לו פרוטוקול בית דין, חשוב מאוד. עכשיו, קודם כל, דברים טכניים אבל מרתקים. במקומות הכורים, אין לך, אתה לא יכול ללכת לקרביץ ולקנות בלוק. מה עושים? מי פה יודע לקרוא גרמנית? יש פה בקהל מישהו? בבקשה, תנסי. את מצליחה, כי אני, מזל, אני לא יודע לקרוא גרמנית, אבל צריך להגיד תודה רבה שיש AI. באמת, שלשום בלילה, נכנסתי ל-AI, עשיתי רק איזה עבודות, תגיד לי מה זה, בואי נראה אם את מצליחה לפענח. ביום, מקום. כן. זה התוכן. ויש פה זה מה זה? תדירות?
תדר, מה זה אומר תדר? הרץ. מה זה הדבר הזה? תדר. יומן של הלכות. יופי! אז שימו לב. אופרייט. יפה. תודה רבה לך. זה יומן של אלחוטנים מהצבא הגרמני, שכנראה נשאר באחד המחנות. בסדר? באיזה מחנה זה? רואים? לא רואים? ברגן בלזן. אז ברגן בלזן, עוד פעם, אני רוצה עוד פעם, ברגן בלזן היה מחנה שתוך כדי המלחמה היה מחנה ריכוז. אבי מורי היה שם בתור ילד במחנה ריכוז, אבל אין קשר למחנה הכורים שנמנה לידו. את כל המחנה, כל המחנה ריכוז שרפו, הוא היה מלא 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 בכל מיני מחלות, אבל הצליחו להוציא מדברים שהשאירו הצבא הגרמני דברים. כמו שאמרתם נכון, זה יומן של אלחוטן בצבא הגרמני שנשאר במחנה. באים הרבנים, לוקחים את היומן של האלחוטן, מה תדר, הרץ, ועל היומן של האלחוטן כותבים את הפרוטוקול של התרת עגונות. מדהים. עכשיו, עשיתי לכם עבודה קלה. יש צהוב, כתום וכחול. כי, צריך להבין, כשכותבים פרוטוקול להתרת עגונות, משתמשים בביטויים תלמודיים. בתלמוד הבבלי, הגמרא כתובה בשפה הארמית. ודרך אגב, מאז ומתמיד אלפי שנים, גם רבנים שכתבו השתמשו בביטויים, מה שנקרא לשון הקודש, כן? למרות שהם ביומים שלהם לא דיברו עברית, השתמשו בביטויים בשפה העברית. אממה, אז יש להם, ממה שהם רוצים לדבר, מדברים עברית ויידיש כאלה שהם טקסטים בסיסיים של התרת עגונות, ואז מגיעים העדים ומספרים מה קורה. אז הרב הוא גם שכתבן כזה, משכתב מה שהעד מדבר ביידיש. אז אני לא צריך להסביר לכם מה זה עברית, מה זה אנגלית, מה זה יידיש. אם אתם רואים במילה בשפה הצהובה, זה אומר שזאת שפה ארמית. אתם רואים? כתום, שפה עברית, וכחול שפה יידיש. טוב, בואו נראה מה כתוב. איך התירו עגונה? במותב תלדה כחדה אבינה. אני אתרגם לכם, אנחנו 3 רבנים, אנחנו חשובים כאחד, אנחנו מחליטים ביחד. אנחנו יושבים במותב 3, אנחנו בעצם אבינה כאחד, אנחנו כאחד. ועתה לקדמנה, בא לפנינו, הרב צבי יוסף, מי שרוצה יכול להסתכל, אני אעשה לכם תרגום כדי שיהיה, והעיד בזה הלשון. וכל אוהבי היידיש, אנחנו עכשיו בהרצאה האחרונה על היידיש, באמרות הכורים, הנה היידיש הכתובה באמרות הכורים. איניור, 1943, bin ich gekommen zusammen mit meinem Weib und unser Kind nach Auschwitz. נשלחתי יחד עם אשתי והבן שלי לאושוויץ. עידות, שמה, bin ich weg zu der Arbeit, שלחו אותי לעבודה. Und mein Weib mit dem Kind sind weggeführt geworden zu Krematorium. אני נשלחתי לעבודה, אבל בסלקציה בבירקנאו אשתי והבן שלי נשלחו לקרמטוריום. ומיני אז עבד זכרם. ואף אחד לא יודע מה איתם. לרוב, אם אפשר, 2 עדים לכל דבר, ואז מספרים הבית דין. כי לא רק צבי יוסף מספר על עצמו, דרך אגב, אדם לא יכול להעיד על עצמו, הוא מספר מה היה. אני אלך בסוגריים, דיני עגונות, מאז ומתמיד, זה מופיע גם בתלמוד הבבלי וגם במשנה, מקילים בהם הרבה הרבה יותר משאר דינים כדי להקל על אנשים העגונות. אנשים לא יודעים את זה. ההלכה האורתודוקסית עוד מימי התלמוד מאוד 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 מקלה בדיני עגונות. למשל, ולא רוצה בבקשה לפתוח על זה דיון, רק לשם הציון, זה אחד הדינים היחידים שמקבלים עדות אישה כמו עדות גבר. זה אפילו מקבלים עדות של גוי. הכל כדי להתיר את האישה. אז זה שהגבר מספר, כל הכבוד לך, אבל אתה צריך עד. וכנראה שצבי יוסף מצא את יהושע. אנחנו לא יודעים מהפרוטוקול מי היה יהושע, אבל יהושע, מה שמרתק זה כנראה, אנחנו מעריכים, היה בן אדם מאותו עיירה של צבי יוסף. ויהושע שלנו גם הוא איבד את אשתו ואת משפחתו באותה סלקציה. רק שהמזל של צבי יוסף זה שיהושע שלנו ראה את אשתו והבן של צבי יוסף הולכים יחד עם המשפחה שלו למשרפות. והנה הוא אומר, יש מילה שלו, היה מוזר, יכוב גיד גקן, מי שרוצה אחרי זה, לעזור לי עם היידיש יכול, יכוב גקן דפרוי שגדר, אני מכיר את אשתו, כנראה הם היו ביחד מאותה עיירה.
Ich weiß, אני יודע. הכרתי מאוד. מאוד, יפה, הכרתי מאוד. לא, אני אסביר לך, כי אני לא הייתי בטוח שהיה פה גיט, לכן המילה גיט לא הייתה ברורה לי. כן, גיט, כן, זהו, אז אני לא הכי... בפענוח של המון היה לי קצת קשה. אהבתי, יפה מאוד, אני הכרתי מאוד. אז ich hab gekent die Frau Schendel, ich weiß, als sie mit ihr Kind sind gegangen zum Krematorium, מילה שלא היה לי קשה לזהות, mit meinem Familie. כלומר, גם אשתו, כנראה המשפחה שלו נשלחו לתא הגזים. אבל הוא ראה, מזלו של צבי יוסף, שיהושע ראה גם את אשתו של צבי יוסף, ובזכות האדון, ובזכות העדות שלו, זה הדבר הכי חשוב בכל הסיפור. ובואו נפענח את המילים מי שלא בריר. כן, על פי סמך גביעה לפני זה, על זה באנו על החתום ה' תשרי תש"ח. דרך אגב, זה מראה לנו ששנתיים וחצי אחרי סיום המלחמה יכול להיות שצבי יוסף חיכה אולי אשתו שמה, אולי הוא רצה להתחתן אבל הוא לא יכל כי הוא לא ידע, ויכול להיות מאוד שיהושע הזה הגיע אליו, או שהוא היה במחנה אחר, הוא אומר בוא תעזור לי, בוא תעיד שאתה ראית בלה בלה בלה. שנתיים וחצי יכול להיות שצבי יוסף חיכה מסוף המלחמה, והנה הגיע חבר שלו שהעד, לכן העדות לא הייתה מיד אחרי סיום המלחמה, היא הייתה בה' תשרי תש"ח. על פי סמך גביית עדות הנ"ל החלטנו להתירו על פי תנאי בית דין. מישהו פה יכול לנחש למה הם הדגישו על פי תנאי בית דין? מישהו שמע את הביטוי? עגנון גם על זה, דרך אגב. יופי, הנה, שמואל יוסף צ'צ'קס שקרא לעצמו עגנון, לא סתם קרא לעצמו עגנון, גם לא היה כל הזמן בפחד הזה, כי הסיפורים של עגנון על עגונות הם בדיוק מהסיטואציה. ממה בית הדין פחד שעליה הוא כותב על פי תנאי בית דין? בית דין פחד שאפילו הסיכוי של 1 למיליון שהאישה תבוא, או במקרה הפוך שהיה מקרה שהתירו עגונים ועגונות כי הבן זוג נפטר, הוא נרצח בשואה ופתאום הוא מגיע. מה עושים? תקשיבו, אני כבר כותב את עבודת המקרא בערך 4-5 שנים, אני אגיד את זה בצורה עדינה. השאלה הצהובה הזאת נשאלת כמעט כל מי שאני מכיר ושואל, מה עושים אם מגיע בן הזוג השני? אז התשובה היא כמעט וזה לא קרה, וכשזה קרה, כמעט וכשזה קרה, היו כמה סיטואציות. בחלק מהמקרים הבן זוג מגיע והאישה כבר הייתה נשואה וברחו, לא רצו לפתוח את העיניים. בחלק מהמקרים הגיעו לפתחם של בתי הדין, ומה שחבל לי מאוד מאוד בתור חוקר, אבל אני מאושר בשבילו כל הגורמים, זה שכמעט תמיד פתרו את הבעיות בשושו. בסדר, אנחנו לא יודעים בדיוק, יש כל אחד שסוחר, אמרו שהוא לא היה נשוי לראשונה או לשנייה, רק על זה הייתי שמח להביא לכם הרצאה, אבל גם אני בתור חוקר, לפעמים אין לי כל כך הרבה מידע, אז התשובה היא, כשהיו כאלה סיטואציות, פתרו אותם בשקט כדי לפתור את הבעיות, הבעיות היו לא פשוטות. את ההרצאה אנחנו נגמור, הבטחתי, אני אהיה כיף, אמרתי 11:10, עכשיו 11:08 דקות, אני בול על הזמנים. רק הערה מאוד מאוד מרתקת. אמרנו בואו נגדיר, לא מעט מהניצולים היו ניצולים, בואו, אנחנו במחקר לא אוהבים לקרוא דתיים, לא אוהבים את השם חרדים, אוהבים את השם הכללי, אורתודוקסים. רק להסביר, אנשים משום מה חושבים שיהודי פולין לפני המלחמה היו כולם אורתודוקסים, זה לא נכון, היו שליש יהודים אורתודוקסים, וגם ככה היו אנשים שגדלו באווירה אורתודוקסית בכל אירופה, ולא משנה באיזו מעמד דתי הם קראו לעצמם, חלקם רצו להתחתן או ביקרו להתחתן דרך המסד האורתודוקסי, אבל כשהיית עגון או עגונה וכל החברים שלך כבר מתחתנים ובאים ללדת ילדים, יש לחץ, והמון פעמים הלחץ נפתר בצורה הזאת. לא לשכוח שבמקומות הכורים, הגורמים הרבניים שהיו הם לא רק, בואו נקרא לזה הרבנים האורתודוקסים ההונגרים ששרדו את אושוויץ בירקנאו, אלא עם צבאות בנות הברית. הגיעו צ'פלינים, שהם היו
כהני דת של המדינות הכובשות, בעיקר אמריקאים, וכל מי שלא יודע, מאז ומתמיד, עד היום, כהני הדת היהודיים של הצבא האמריקאי, הם 90% מהם רפורמים. ואז מה קורה? זאת דוגמה לחתונה רפורמית, בסדר? עכשיו, כל מי שבקיא בחתונה אורתודוקסית, זה עכשיו לא הנושא של ההרצאה, יש לי עוד דקה, יכול לראות שחתונה רפורמית היא חתונה אחרת לגמרי. דרך אגב, מאיפה יש לי את זה? נסעתי לחו"ל לפני שנה כדי לקבל עוד בקורות מחקר, ובייבו, כל מי שלא יודע, ייבו זה ספרייה ענקית שהייתה בעיקרה בליטא ומוברחה. היא עכשיו נמצאת באמריקה, בניו יורק, ובייבו מצאתי סידור של צ'פלין כזה, רב רפורמי, שעם זה הוא חיתן זוגות. כלומר, ממש עם הסידור הזה הוא חיתן זוגות, אז כל מי שלא בקיא, אז קצת ככה על קצה המזלג, אין פה 7 ברכות כמו בחתונה האורתודוקסית. אבל אני לא בא לשפוט עוד, אני רק מהצד במחקר אומר מה יש ומה אין. אני סופר 1, 2, 3, 4 ברכות. אחר כך יש מקדש עמו ישראל על ידי חופה בקידושין, כשעל פי ההלכה האורתודוקסית זה בכלל, זה רוסית, זה בכלל צריך להיות לפני 7 ברכות. גם את הברכה הזאת, שימו לב מי אומר אותה, רבי או קווייר, כלומר הרב יכול להגיד, או המקהלה יכולה לשיר. אנחנו לא רואים את הבת, המון פעמים אין כתובה, לפעמים יש, לפעמים אין, מה שיש, יש שירה, שזה מרתק לראות, אבל, ואני פה לא רוצה לפתוח את הדיון האם כזאת חתונה מוכרת על ידי הממסד האורתודוקסי, זה לא נושא ההרצאה, אבל תבינו שהסיטואציה היא שניצול אחד מתאר שהאלה שהיו לחוצים להתחתן ובלי אפשרות להתקדם, היה תור לפני הצ'פלין האורתודוקסי כדי להתחתן, וליד הרב האורתודוקסי ההונגרי היה תור הרבה יותר קטן. עכשיו זה מראה שאנשים בחלקם לא רצו לחכות, לא יכלו לחכות, אבל זו מראה, את המציאות זה מראה עד כמה הדברים היו מאוד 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 מורכבים. אלה היו כ-40 דקות על חתונה בזוגיות בברכות הכורים. אני מקווה שאולי קיבלתם עושר רחב. תודה רבה.